אז יש להקות הרבה שפושטות, פשטו על מצרים, תחנו את המצרים, ועכשיו הן מגיעות מכיוון דרום, ובאזור הנגב, ניצנה, מעבר הגבול, משרד החקלאות פתח חמל. כן, הם בסטרס על זה. אתמול גם אמרו, היה באחת מהמהדורות החדשות ברדיו, שמעתי שאומרים, כל מי שראה, ונדמה לו שראה הרבה, להתקשר ומיד, הם פתחו לקו הרבה שלהם. כן. אז כמות האנשים שראו חרגול, וצלצלו, הרי אנשים הם טיפשים כנעל, אנשים הם הרי, יש להם נסורת במקום מוח, כמות האנשים שראו זבובים, וצלצלו לקו של הרבה. תראה, אני ראיתי גם את המהדורות החדשות. אתה יש לך בלחץ, למה היית, היה נוחת לך הרבה עכשיו על הראש, היית יודע להגיד אם זה צרצר, חרגול, חגב או הרבה? הייתי מז... הייתי צועק קצת, מזה, זה משהו. כן. למה הייתי מקשר לקו הרבה, לא הייתי מקשר לקו הרבה, הייתי אומר, הלו, נחת לי הרבה לראש, הלו. גם... אדוני, אדוני. בוא לא נגזים. תתאר לי אותו. בוא לא נגזים עם החמל הזה, כי אני ראיתי את אותה מהדורת חדשות, לדעתי בערוץ 10 שהייתה כתבה על קו הרבה. ישבה אישה עם שולחן ומשרד, לא חמל ולא מוקדניות בעשרות ולא כלום, וענתה לטלפון. ענתה לטלפון, בסדר. עכשיו, זה כמובן יכול לעשות נזק אדיר לחקלאות, יש פה נתונים הבוקר בארץ. זה מגיע, זה חצי טון, וזה רק חלק מנחיל, וזה כמו תזונה של 2500 איש. אתמול היו הפחדות קשות. מספר הפרטים בלהקת הרבה אחת יכול להגיע לעשרות מיליונים בכל קילומטר רבוע של הרבה. עשרות מיליונים. זה... טונה אחת של הרבה אוכלת מזון בכמות השווה לזו שמזינה 2500 איש. כאילו 2500 איש, האוכל שלהם הרבה יאכל אותו. כן. הוא גם אוכל מלא הרבה. הוא כמונו. זהו. אז... הרבה הוא המגיש השלישי. שהרבה אחד, פרט יחיד של הרבה, ניזון מדי יום, מעלים, פרחים, פירות, קליפות, עצים וזרעים, בכמות זהה למשקלו. הוא אוכל כמשקלו. זאת אומרת, איך אתה היית עכשיו צריך לאוכל 70 קילו ביום? 67. בסדר. אני הייתי אוכל 70 קילו ביום. אני זה. אוקיי? 70 קילו! הייתי עכשיו בשמונה בבוקר, זה לאכול כל היום, כל הזמן. שוקל 70? כן. בן אנד ג'ריס אנד יו, מתי שהחלפת קידומת? מה זאת אומרת? אני עוד ירדתי. אה, באמת? כבר אותם? שנים האחרונות ביליתי ב-72. מנתיק. 74, 75, אפילו. בתקופות קשות. לא, מה? תחשוב מה זה לאכול, עזוב שלי. לאכול כמשקלך זה אושר. מה זה? אושר, שזה גם התזונה הנחוצה. זה כאילו ה... כן, בשביל להישאר סלים. בדיוק, זה כאילו 2000 קלוריות, הבסיס של הבייסיק של הבייסיק. איך קוראים לזה? BMI. זה כאילו בשביל להיות ב-BMI התקין, אתה אוכל כמשקלך. יואו, איזה כיף, איזה חיים. עכשיו כמובן שאי אפשר בלי כל הדיווחים על לצד הנחילים, על זה שזה מזון וזה מזין. לא, אז תמיד אומרים... שיש בזה חלבונים. חלבונים, ותמיד יש מראים איזה חוואים מהדרום, שהוא גם חי באיזה סרט פאודלי מימי הביניים, אומר, התאילנדים שלי מרוצים, הם הרי אוכלים את זה. ראשית הם לא שלך. בית, מרוצים הם לא. מרוצים הם לא. יש את הג'וקים האלה שיכולים לאכול, אז הם אוכלים אותם. כמובן ידיעות אחרונות לא התאפקו, ונתנו מתכון להרבה בחלב קוקוס. של תאילנדים, אתה מבין? של קוראים התאילנדים. קילו הרבה, שתי כפות שמן זית, שני בצלים ירוקים קצוצים, שתי שיני שום קטושות, מלח פים, פלפל. זה באמת דבר מדהים בעיניי. תשמע, ברור שזה רק תרבותי, כן? מה שכן, בישראל היום, מה מסתבר? כי אנחנו כל הזמן חשבנו שתאילנדים אוכלים ג'וקים. לא. אבל לא. מסתבר שזה מעדן תימני. כן. בישראל היום, אישה בשם ציונה גורי, אומרת בתימן זה היה מעדן, כילדה בת ארבע בעיר טאווילה שליד צנעא בתימן, היינו יוצאים השכם בבוקר אל השדה עם רשתות שחורות גדולות ואוספים את הרבה. זה היה מראה מרהיב כמו שטיח של דשא חום. היינו סוחבים את הרשת, אמא הייתה רוחצת הרבה והרבה מים מייבשת, לאחר מכן הייתה מניחה אותו במחבת גדולה, זורה מלח קולה כמו גרעינים, ואז מתגנת למצב קריספי.
אבל תקשיב, אני לא נשמע, אבל אני לא מניחה שהם יכולים לאכול את זה, זה נראה כמו חיה, זה כמו ג'וק. ושרימפס? מה? שרימפס אותו דבר. לא אותו דבר. מה לא אותו דבר? שרימפס שהוא לא מקולף ולא מטופל, הוא כפוף עם כל הקרניים וה... שאני אגב אוהב להוריד את הראש ולמצוץ את ראשו. נו, אז אם אתה אוכל שרימפס אתה יכול לאכול גם הרבה. לא נכון. יותר מזה, הרבה זה כשר, שרימפס לא כשר. אה, מזל, מזל שזה כשר, איזה מזל. מה שבמים ומה שמחוץ למים זה דינם שונה לחלוטין. זה רק המחשבה. עדיף לאכול שרימפס מלאכול את הגב הזה שאימא של ציונה גורי הייתה צולה. אני לא אתנגד לטעום, מישהו יבוא, מי ידע שזה מעדן של תימנים? אפשר לומר שהקייטרינג לגמר של אייל גולן קורא לך בזה הרגע נפטר. היום חווה להזמין ממתוקה, אני בהחלט רואה את עדי לאון ואת המתמודד מתניה תיארי יורדים על איזה הרבה נוסח ממה גורי, אמא של ציונה. שמע, תכלס מה? תכלס מה? זה בחינם, זה מאכל לחסוך עלויות, מסורתי. זה תוכנית מערוץ נישה. לא, אבל היא משודרת עכשיו בקשת, בערוץ 2, אז שודרג הקייטרינג, ובטח אפשר לשלוח את המתמודדים ללקט הרבה בשדות. זה גם VTR מקסים לגמר, שצריך קצת לצאת מהאופן, קצת להתעברר. כן, אני רואה את השופטים רצים בחינניות בשדה. שלחנו את בת אל ומתניה להתאמן על השירים שלהם, תוך כדי איסוף הרבה. ובצד עומד גל החופטי מחמיץ פרצופו. מישהו צריך להחמיץ את הפרצוף שם. עוברים לנורות? כן. לאיזה נורות? לנורות. הרגעים האלה שמסתיים הזה ומתחיל הזה בדיוק. מתי זה משודר הערב אגב? נדמה לי, בוא נסתכל רגע. זה נופל לי על... על מה זה נופל לך? נופל לי על הראש כמו לבנה. הרי על זה, נו מה? רגע. במצפה. רגע, תביא לראות מבחינת שעות. הנה. מה? הערב אחרי החדשות בערוץ 2. נו, וברבע למתחיל מנצ'סטר ריאל. שלום. אז לא אצפה בגמר שלי. אלה ספרדים ואלה ספרדים.